מה קורה חברים? הגעתם לעוד ולוג בערוץ של ליאל, אז בואו נעשה את הפתיח. יאללה בסדר, יאללה סבבה, יאללה מספיק. הגעתם לערוץ של ליאל? הערוץ הכי מצחיק! ליאל אתם שואלים? של אוריאל חבר שלו. אנחנו הולכים היום לעשות עליו מתיחה מטורפת. אלי, אתה רוצה לספר להם מה אנחנו הולכים לעשות? טוב, אני גם פה, איזה קטע חשבתם שאני לא פה. אתם הייתם בטוחים שאני לא פה, אבל אני פה, אני תמיד פה. או שאני לא ניפול. אלי, אתה יכול ללכת. טוב, אז ביי. רגע, אבל... טוב, עזרתי. אוקיי, מה שקורה היום זה ככה. קראתי למטל ולנועם. אלי, קראתי לנועם. נועם פה כבר חודש. אמא של נועם, אם את רואה אותה, אז... היא בסדר, אנחנו שומרים עליה, טוב. היא השתלטה לי על החדר. זה ממש לא בסדר. טוב, מה שקורה זה ככה, אנחנו הולכים לעשות לליאל מתיחה. יש שני דברים שהוא הכי, הכי, הכי פוחד מהם. אתן יודעות מה הם? ברור. מה? ג'וקים. והדבר השני? מחטים. מחטים, זריקות, אותו דבר. מה שקשור. והיום, מה שקורה, התקשרתי לחבר מאוד טוב שלי, קוראים לו שלומי ימין, הוא גם שחקן, והוא יגיע מחופש ל... למה הוא מחופש? לדבר הזה שסמים לך בקורונה. הדבר הזה של הקורונה. המלחיץ הזה. המלחיץ, עם כל החליפה ועם הכל, והוא יגיע עם איזה תיק ומחטים, ועם כל הלבוש של הקורונה, ומשקפת. ומסכה, ומה שהולך לקרות, מה שהולך לקרות זה ככה. אנחנו, תכף ליאל יבוא, אנחנו נגיד לו, ליאל, אתה מצלם היום ולוג. מה, איזה ולוג, מה זה, מה פה, מה שם? הכנתי לו כבר שער, ואנחנו נעשה אתגר הכדורגל, שכל אחד מאיתנו בועט כדור, ואת אומרת שאת נצחת אותו, ואת אומרת שאת נצחת אותו, וליאל זה ילד תחרותי, הוא חייב לנצח את כולם, לא משנה מה. אז אנחנו נביא שער, וניבט לשער מכל מיני מקומות, את הכדור, ומי שיכניס הכי הרבה שערים בכל מיני מקומות, הוא המנצח. אבל, באמצע או בהתחלה, שלומי חבר שלי, כשאני אתן לו סימן, הוא יתקשר, והוא יגיד, "שלום, הגעתי לטלפון של אליהו ליאל, משפחת אליהו." נגיד לו כן, מדברים עם משרד הבריאות בקשר לחיסון, כי הרי כולנו מחוסנים, גם אני מחוסן חיסון שני כבר, את גם מחוסנת חיסון שני, גם ימית, וליאל בגלל שהוא קצת יותר צעיר, הוא בן 16, אז הוא עדיין לא עשה את החיסון. וכי הוא פחדן, בוא, אל תגן עליו, הוא פחד ממחטים. אז הוא התקשר, וליאל כבר תדלק לו איזה נורא אדומה, אני מאמין, והוא התקשר והוא יגיע לכאן, באמצע שאנחנו נהיה בצילומים. הוא יודע שיש צילומים לכדורגל, אבל הוא לא יודע כלום מעבר לזה. עוד מעט הוא יבוא, נראה לי עוד איזה חצי שעה שעה. אנחנו בינתיים נכין את השער, וכשהוא יגיע, כבר הכדור פה, השער פה, אנחנו נעשה את הטורניר. מי מפקיע הכי הרבה שערים? נארגן לכם איזה פרס פיקטיבי שאתם תחזירו אם תנצחו, תיזהרי, את לוקחת הכל. אני תמיד מנצחת, גם היום אני אנצח אלי. היא תמיד באמת מנצחת, איך ניצחת אותי 3-0? אין, הוא לא השכחתי שאני קראתי אותו בכדורגל. נתתי לה, היה לא נתת לי, קראתי אותו. גם בלגו, בצד שלנו, אם תראו, היה מלא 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 לגו, ובצד שלה לא היה בכלל. די, נו, די, אלי, נו. טוב, תירוצים, תירוצים, תירוצים. אז נועה, מה את אומרת? יהיה מצחיק היום? וואו, יש. יהיה מצחיק, הוא יבוא עם החליפה, והוא ירצה לעשות לליאל חיסון, וליאל לא יסכים, וזה יהיה הכי מצחיק בעולם. כמובן שבסוף הוא יעשה חיסון, אני אקח אותו לעשות חיסון. נכון או לא? נכון, אבל בקיצור ליאל, אחרי כל מה שאתה עושה לנו ומשגע אותנו, אנחנו הולכים לקרוב! פעם אחת נקמה. עלייך הוא יתהפך, אני אומר, אנחנו שולח אותך לאפולה. לא, לא, יהיה בסדר, יהיה בסדר. אבל גם אם הוא ישלח אותך לאפולה, אני משאיר אותך פה אצלנו. תגנו עליי. בטח, את באת ללורן, מה? באת לדניאל, ללורן, מה? את לא חייבת להישאר איתו. מי הוא בכלל? מי אתה? מי אתה בכלל? זה בית שלנו! תגיד לי. אז את תתקשרי אליו תכף, תעשי לו טלפון, אני אכין את השער, אכין את הכל. יאללה, בואו נתחיל. ואנחנו כל פעם בועטים כל אחד 3 בעיטות, הוא יעשה כבר את הפתיח, כאילו כמו... כאילו מחרטטים אותו, הוא מתחיל את הפתיח, כאילו יש ולוג. בדיוק, וכל פעם אנחנו ניקח את השער למקום אחר, והוא יחשוב שכאילו סבבה, יאללה, ולוג זורם, ולוג סבבה וזה, ונעשה צחוקים וקטעים, ואז נתחיל האקשן. בואו נראה איך הוא יגיב. יאללה, יאללה, סגור. והנה החתן הגיע. את רוצה גם חתן? אני לא רוצה, אבל... תקשיבי טוב, אם את רוצה, אני יכול לעשות עוד אחת. אם את מסכימה. אם את מסכימה, מסכימה רגע עכשיו הבן שלי. מה, אני רוצה להגיד שלום? מה קורה, גבר? מה נשמע? מה את עושה פה? מה את עושה פה? צלמים ולוג, מה זאת אומרת? לא, לא דיברתי עליך, דיברתי לנועם. נועם. מה את עושה פה? אם אתה לא יודע, או אתה לא זוכר, היא גרה פה. נכון. אני מבקשת לא... ואני רוצה להגיד לך עוד דבר. כאילו, אני מקווה שלא תיפגע. אני כתבתי אותה בתעודת זהות שלי. כן, כן, אני הכנסתי אותה לתעודת זהות. טוב, אתה מוכן לצלם ולוג? זה גם אני... זה סתם בינתיים. ככה, התארגנתי, עוד לא שמתי את התיק. ככה, לא צריך, תן לי את התיק. ילד טוב, ילד טוב, הולך לבית ספר. תן לי את התיק, כאילו בית ספר, התיק לא שוקל כלום, עלי בית ספר. בית ספר, בסדר. יש לך תנ"ך בתיק? לא, אין תנ"ך. איזה מזל, זרקתי אותו. את גם משתתפת? יש מדעים. אני משתתפת, ברור. מה אתה עושה עם השאר? יש מדעים בתיק. נו, מה זה יעזור? אתה מאמין במדע? לא. בסדר.
טוב, מה עושים היום? אתה שואל, איפה אני יודע? אני באתי לכם בית ספר, אתה מפתיע אותי עם ולוג. ולוג שלך, לערוץ שלך או לערוץ שלי? בטח שלי, מה זה? טוב, מה עושים בוולוג, את יודעת? לא. את יודעת? לא. אני יודע. מה? לא יודע, עכשיו באתי. הנה השער, אתה מחזיק את השער, נכון? לא, אני לא נגעתי בו. אתה ניצחת בטורניר האחרון ברמאות. אתה רמאי ונוחל. בסך הכל היה לי כואב קצת ברגליים, אז שמתי גרביים. לא, אתה נותנת את הגול בגמר בזוגות ברמאות. לא. ימית, הוא רמאי? רמאי. מה? רמאי. והיום אנחנו ננקום בך. פתחתם ולוג, שזה הוולוג שלי ואתם מתנפלים עליי? טוב, ליאל, רגע, בוא תעשה את הפתיח, יאללה, עזוב צחוק עכשיו. אנחנו עושים אתגר מלך השערים, שזה אומר, לוקחים את השער הזה לכל מקום, וכל אחד... יש פה אהבה, אלי. אלי, יש פה אהבה. בואי נועם, בואי נועם שלנו, לא צריך אתכם, איך הוא מכנס את זה? לא, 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 לא. טוב, עושים ככה, לוקחים את השער, כל אחד בועט בעיטה, כל פעם מקום אחר שמים את השער, פעם אחת שמים אותו פה על הגג. אני אספר להם משהו. לפני שנה וחצי אני ואבא הלכנו לחיפה, לתל אביב, לירושלים, לכל מקום. הלכנו עם השער וניסינו לליוות, אתה זוכר את זה? יש את הוולוג, תסמן להם, הם יראו את הוולוג. יש את הוולוג הזה? ברור. הוא עלה בכלל? כן. יש לו איזה 300-400 אלף צפיות. תעשה ככה עם האצבע והם יראו. יופי. טוב, מה שעושים ככה, תסביר להם מה החוקים. החוקים? אני לא יודע מה החוקים, תסביר לי אתה. כל אחד בועט לשער כל פעם במקום אחר. מי שמפקיע הכי הרבה שערים, הוא המנצח והוא זוכה. ב-1,000 שקל. 1,000 שקל, תן לנו, אלי. נפתח את התיק היום? כן. איך הוא? נפתח את התיק היום? כן, 1,000 שקל. את גם משתתפת? 1,000 שקל, אמא. אבל יש לך רגל. היא פצועה, אבל בסדר. היא נפצעה בלגו בגללך. בגללי? בגללך היא נפצעה. זה הרעיון שלך. טוב, אז אנחנו עושים ולוג, מלך הכדורגל? שהפעם זאת תהיה אני, כי פעם... מלך הביתות, מה זה הכדורגל? מלך הביתות, אז אנחנו שמים כל... אז יאללה, תעשה את הפתיח לערוץ שלך. יאללה. אז המיקום הראשון הוא פשוט קו ישר. פס וזה גול. יאללה, מי שמצליח, קבל נקודה. יאללה, תתחילו. אני לא מאמין מי שלא יצליח. מי מתחיל, אני? כן. יאללה. בראבו! כולם יצליחים את זה, בסדר. ברור, איך הוא עף על עצמו, אי אפשר להחתיא. זה לא להתלהב. עורך נועם. אי אפשר להחתיא, כאילו, מה הקטע? אי אפשר להחתיא. רגע, לא. נועם? בינתיים, נועם? כן, אפשר להפסיד. מי שלא מגיע. אוקיי, מטל הבועטת הבאה בתור, בהצלחה מטל. טוב, יאללה. תן נשיקה. מה נשיקה? תן נשיקה. תראי את הכדור כולו מלוכלך מסריע. תן נשיקה, נו, ליאל. יאללה. לא, לי. מה לך? לי. מה? אגזם קצת. לא משנה, לא. בסדר, לא משנה, אני אצא לך ככה. מטל בועטת וזה, וזה גול! טוב, עכשיו אימא ואני. בהצלחה ימית שלי. אני לא מאמין! יואו! רגע, עכשיו אני. יאללה, אבא נוחה. תן לי. יאללה, אלי. איזה גול! טוב, כרגע אנחנו עומדים בנתקוד. אני אחד, ליאל אחד, מטל אחד, את אפס, וגם את אפס. עוברים לו קשן. מה אתה עושה, ליאל? מה אתה עושה? איך נעבור? אבל ליאל עד הבריכה. אי אפשר, ליאל, אי אפשר, אבא. אבל איך נעבור את הבריכה? איך הם? עכשיו הצלחתי. בהתמצות. אוקיי, זה שלב. שלב אחר של מקצוענות, חבר'ה. וואי, אני לא אצליח. יאללה, אני אתחיל. יאללה. טוב, בוא תתחיל. אוקיי, בעיטה ראשונה, ליאל. בהצלחה, ליאל. בהצלחה, ליאל. איזה גול! טוב. יאללה, עכשיו נועם. יאללה, רגע, פוקוס. רגע, טלפון. מה הטלפון, אבא? בצילומים. בסדר, אבל טלפון... תחזיקי שנייה טלפון. באמת הצילומים, אבא. טוב, דקה, אתה כבר לא שמתי על שקט. הלו? נועם, את בוא. כן? את בואי תיק עכשיו. אלי? לא, באמת, איך הולך לדבר? שכח שזה משרד הבריאות.
אני אין בן 16, מתחסנים עכשיו רק להתחילים את... מה זה במהלך היום, אבא? אנחנו בצילומים כרגע, אפשר לקבוע ליום אחר? הלו, הלו, שלום. ליאל, למה זה כל כך דחוף שאני אתחסן היום? אני בבית, מה? בסדר, ליאל, אבל גם אם עושים לך... טוב, נדבר בהמשך. גם אם עושים לך חיסון, הראשון לא מפחיד, ליאל. עזוב, נו, שילך, יאללה, עזוב. ליאל, מה אתה... גם אבל מוזר. הם עובדים עליך, זה מספר חסון. בסדר, נו, יוני... תראי, נשמתי גם על שקט, לא יקרשו. יאללה, בוא נסכים, נו, שורך. יאללה, נו. אתה מפחד, אל תפחד. בטח שאני מפחד, אין לי כוח שם בחיסונים על הראש. לא, אבל הראשון לא מפחיד גם, אתה לא מרגיש כלום, ליאל. די, נו, די. טוב, יאללה, בואו נמשיך, עזבו. לא, דוב! רגע, כדור כבד מהמים. יאללה, בואו, רצתי את כל המים. לא, הכדור כבד. כדור כבד. אלי, אז מה? מה, זה לא כבד. רגע, אני בודק אם הוא כבד או לא. מאוד, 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 מאוד כבד. אלי! אני לא מאמינה! אלי, אתה יודע שאני הולכת לנצח אותך גם היום, אתה יודע? בואי נראה אותך, בואי נראה אותך. נראה אותי, נראה אותי. אני לא מאמינה לך, אלי. ליאל, אתה מאמין בי, ליאל? מה פתאום, לא מאמין. זה לא גול, זה לא גול. זה לא גול. רגע, שופטת. סליחה, רגע, רגע חמודה. זה נכנס ויצא לתוך המים, זה לא גול. מה, זה נכנס? זה לא נכנס. הוא ממש... הוא נגע בקורה. בקורה. תבין עכשיו את המקצוענות, הוא פשוט שט על המים. רגע, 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 שידור חוזר, שידור חוזר. בואי נראה ביחד שידור חוזר. לא גול. מה לא גול, אלי? לא גול. היה גול? לא היה גול, אני ראיתי. יאללה, ימית. שרדת את זה טוב, ליאל? כן. נשחת. יאללה, ימית. ושח. היי! הם רוצים לקחת בלידה אלף שקל היום. טוב, בינתיים ליאל יש לו שתי נקודות. לי יש שתי נקודות, לך יש נקודה. שתיים. לא, לא הפקעת. ליגי אתה, הפקעתי שבת. לך יש נקודה, לך יש אפס נקודות ולך יש אפס נקודות. אני יכול לבעוט עוד פעם? לא. נוזריות. יאללה, נעבור לשמה, למקום הבא. יאללה, תביא את הכדור, תביא את השאר. יאללה. מה ליאל, מה עכשיו? טוב, אני צריך את זה פה למעלה. מה? למה שבא שרק אתה תצליח? יואו, אני בספק. ליאל, אני את זה לא אצליח, בטוח. גם אני. הוא הכתיב לנו את הכדור הנוכל, הוא בעד בכדור יבש לחלוטין. די, נו. רגע, אני ארים את הלכלוך. יאללה. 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 היי! יואו! לא גול, לא גול. קורה, תגיד לי לא קורה. הכדור? זה היה קורה. קורה. תסתכל. קורה. זה קורה. לא נכנס. הכדור אבל נכנס. לא נכנס. זה כמו אצלה. צלם אותי, צלם. אני דורש חוזר. אין חוזר. יאללה, נו. כן, נו, בוא נראה כמה זה קל. מה? אני לא מאמין, הכדור הלך לשכני. די, די, נו אבא, מה זה השטויות האלה? הנה, חזר הכדור, יאללה, מטל ונועם. יאללה, אני מפחדת מכל. ממך זה לא משנה. מוכנים? כן. אני לא מאמין, היא שמה גול ובנוסף גם שברה את הבית. זה לא בחורה! זה וונדר וומן! זה וונדר וומן! יאללה, נועם, בואי גם אתה עשית את זה. תאמיני בעצמך, תצליחי, נועם. יאללה, נועם! בואי, עמית! עוד אחד לנועם, עוד אחד, עוד אחד. מה עוד אחד? לא, למה להסתכל על ככה? יאללה, ימית! ימית, הביתות שלך טובות, תדעי, אבל... כרגע יש שוויון בין ליאל למטל. וואו, מה אתה לא מנצח אותה? זה ממש מזכיר לי משהו, משכחות. רגע, אלי, איך אני ארים את הרגל? רגע, ככה. וואי! כל הכבוד! אמרתי, נכון, אמרתי! בגלל שהגול הזה היה כל כך יפה, אם המקבלת נקודה. יאללה, יאללה! את מסכימה? מסכימה ביותר. את מסכימה? אני מסכימה. את מסכימה? אני מסכים, נשמה. את מסכימה? בטח. טוב, ימית קיבלה נקודה. אולי נלך לגינה עכשיו? מה גינה? בוא נעשה פה בחוץ. לא, אבל נלך לעוד איזה מקום. בוא, אני אעזור. בואו לגינה, לגינה. לגינה, ליאה. רגע, מישהו בשער. אני הולכת לעזור נועם, תודה. אבא. מה? מאיפה אני יודע מי זה? תראה מה הוא לבוש. לא יודע. מה? אין, השער לא נפתח מפה. תבוא מהשער השני, אדוני.
השער לא נפתח מפה. שלום. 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 כן, שלום. שלום, משרד הבריאות, איתך דיברתי, נכון? בוא, אתה מוזמן בכיף, מה זה חללי? רגע, מה נשמע שלום? שקט, שקט, אל תגיד. רגע, תירגע, רגע, בוא נשאר. כן, את מי אתה צריך? אני צריך את ליאל. למה אתה צריך את ליאל? ליאל אליהו, כמו שאני זוכר. זה לא אני ליאל אליהו. אתה? לא. אלי. אני האמא, למה אתה צריך אותם אפשר לדעת? אני דיברתי עם בעלך, כדומני, בקשר לכך שאנחנו עשינו זריקות לכולם. ליאל. ליאל החמוד נשאר עדיין ללא זריקה. נבין שאתה ליאל. מי אמר שאני ליאל? אולי היא ליאל. לא ליאל. למה? מאיפה אתה יודע? ליאל הוא בחור. בוא נתחיל מזה. טוב, בואו נשב רגע, נדבר קודם כל, בואו נשב נדבר. ליאל, תירגע, מה יש לך? אתה כולה זריקה עושה לך קרפיץ? אוי, די אבא, זה לא מספיק, די. הכל בסדר, אתה רוצה לשתות משהו? בהמשך, בואו נסגור את כל הפרוצדורה קודם כל, ואחר כך... הנה, שב בבקשה. אתה חייב להגיע לאנשים לבדים? אני לא מבין, עכשיו זה משהו חדש? אני אסביר לכם, זה מאוד פשוט. ממי קיבלת אישור? מאחר ואנחנו, כולכם עברתם חיסון. כן. אסור שבן משפחה בודד יהיה לא מחוסן, מכיוון שהוא מסכן את השכנים ואת המשפחה ואת עצמו. אבל הוא בן 16 סך הכל, הוא רק עכשיו בן 16. יפה מאוד. עכשיו חגגתי. לכן, העניין הוא שאנחנו התחלנו עכשיו בפיילוט חדש. שבו מחוסנים בני 15 עד 16 ואתם נבחרתם להיות אחת המשפחות הראשונות בארץ שתעבור את הפיילוט. אבל הוא מפחד. אני חייב להיות הראשון בארץ. טוב, שבו, שבו רגע, בסדר, לאט לאט, שב לי, אלא כל כזה. לא, אבל אני אגיד לך למה. אני איתך, אבל אני ונועם איתך. אבל זה גם הגיוני, כי בגלל שאתה משפחה שהרבה ילדים ונועם... מה זה קשור? אבל אני לא יוצא מהבית, אני בבית. כי הרבה ילדים, אם אתה תחסן, הרבה ילדים יעשו את זה. אם אתה תהיה מבוהל ותהיה לחוץ, אני בכל מקרה צריך לעשות זריקה, וחבל שהשרירים לחוצים ודפוסים. שב, תירגע, הכל יהיה בסדר. להביא לך משהו קצת? אני אשתמש פה, בסוף שאתה תהיה עם זריקה מחוסן. בסדר, שב לי, אלא, הכל טוב. הכל, תהיה רגוע. אנחנו נתחיל עם אחת, ואחרי שלושה שבועות, כרגיל, זה אחרי שלושה שבועות, יש לי שיט. ליאל, תירגע, הכל בסדר, הכל בסדר. למה אתה מצלם את זה? מה זה למה? זה חלק מהוולוג. אני לא יודע מה יקרה פה עכשיו, תכבה את הוולוג. מה זה קשור? אנחנו צלמים וולוג. לא קשור, הוא וולוגר, הוא יוטיובר. יש לנו זכות לצלם אותך. זה באחריות בתור יוטיובר, להיות מחוסן. טוב, אז אני אסביר לך מה קורה. אנחנו נבצע את זה באמצעות הזריקה. אני גם רקמתי, אני שותה מים. ליאל, כפרה עליך, הכל טוב. הכל טוב, זה לא כואב. תקשיב, תחבק את אמא ותעצום עיניים, תן לו את הכתף. תן. בסדר? אל תדאג, מבטיח לך שזה לא כואב. סמוך עליי, זה לא כואב, מבטיח. אבא, נועם, השתתקה לי או מים, נו. נועם, זה עבר לך, לא? זה עבר לי, נו, אני רגישה, אתה מכיר אותי, אני עדינה. גם אני בסך הכל הרגשתי את עד שלושה ימים, ואז באמת שהכל היה בסדר. בסך הכל, אתה מבין? לא, אבל זה בקטנה. אבל זה בקטנה, זה בקטנה, זה לא משנה. אתה מרגיש ראש על אימא, והוא יעשה לך, נגמור את העניין. יאללה? רגע, שנייה. לא, אבל גם הוא יש עוד אנשים. אתה בא לי בפתאום מאותה, אתה לא מעדכן, התקנת אותי 5 דקות לפני, לפני 5 דקות התקשרת, כבר היית מדף. אבל בוא ננוח. אמרת את המתך לפני. רגע. אבא, אני אבות, אני אברח. שנייה, בסדר, שנייה. אני יודעת, יש לך עוד הרבה ילדים, אבל סבלו. שנייה. אתה צריך להיות גאה בזה שאתה יוטיובר ותספר לכולם כמה שהתחסנת וכמה שזה חשוב. ראש על אימא. כן, אבל זה שהוא יוטיובר. ראש על אימא. זה לא אומר שצריכים לבוא להסתכל. אל תסתכל. טוב, יאללה, ליאל, הכל בסדר. ליאל. רגע, הנה, רגע. רגע, הוא מסובב, שנייה. שנייה. תן לו את הכתף, יאללה, אבא. אולי אנחנו נגיד את הרגעת הזאת? רגע, שנייה. עוד שנייה, אתה יודע, זה ילד מרחץ. בוא נלך עם היד הזאת. שנייה, הנה, עוד שנייה. אל תיגע, אבי לא נגעתי בך. יאללה, קדימה. עוד שנייה. הכל בסדר. בוא נשב. שב, אבא, שב, תיק-תק, נו. לך לידו. זריקה בכתף הזאת ואני רוצה ללכת, נו. תעצור. תן לי רגע להמשיך את הוולוג הזה, תן לי. יש כאן אי הבנה, זה צריך להיות בטוסי. מה? בטוסי. די אבא, די, נו תגידו שאתם מסתלבטים עליי, מה זה דוקטור קליין? אני לא מבין, אתה חושב שזה מצליח? מה קשור טוסיק, אדוני? וואי, ליאל, אתה חייב לקבל זריקה בטוסיק. ליאל, בוא, אל תפחד. אל תפחד, ליאל! בטוסיק זה פחות כואב, ליאל! זה פחות כואב! עדיף לך בטוסיק! ליאל, פחות כואב, אל תדאג, ליאל! ליאל, אל תפחד! ליאל, אל תפחד! ליאל, הכל... וואי, הכלב של
לשכנים גם יצאתי, זה ארץ פה כלב מסוכן, זה כלב בוחרי, ליאל אל תפחד, אל תפחד, לא בטוסיק, אבל לא בטוסיק, לא בטוסיק, לא בטוסיק, ליאל, רדע, אבל אל תדאג, הכל בסדר. די, נו, אבל זה כבר לא, תגיד לי שתעשה, נו. טוב, ליאל, אני רוצה לספר לך משהו, זה היה מתיחה ועבדנו עליך, וזה החבר שלי שלומי. אתה קטן לך, זה ליאל! שלומי! כן! ולאורן זריף ואימא שלי. רצה לעשות לזריקה בטוסי. אני לא מאמינה שאכלת את זה. הלאה ליאל, אתה פעדן. הלאה שלומי, נאטו עשית חיסון, תעשה לשכנה שלי חיסון. תעשה. אני כמעט נשכתי פה. כמעט עבודה. אתה יודע מה כך מתנה מזרק? לא רוצה מזרק, תגיד מזרק. תראה את המזרק, זה סתם מזרק לי. סתם. זה שוקולד, של שוקולד. תביא. הוא לא פחד! נראה לי שהסתיים הוולוג הזה, או שיש לך משהו להגיד. הוולוג הזה הסתיים. הסתיים לגמרי. אבא, אני מבטיח לך. אתה יודע איזה מתיחה אני הולך לעשות לך? אני אעשה לך מתיחה, לאמא אני מתיחה, למטה אני אעשה מתיחה, לנום, ואני אעשה גם לאורן זריף. טוב חבר'ה, באמת אני מתכנן לעשות עליהם מתיחה. תרשמו פה בתגובות, איזה רעיון למתיחה, משהו יפה, טיל. יאללה, תרשמו. טוב חברים שלי, עוד ולוג הסתיים, מקווה שנהנתם. תודה רבה לי. שנרשמו כמנויים והפעילו את הפעמון וכתבו בתגובות. אם אתם גם רוצים להיות כאן, אל תשכחו להירשם כמנויים, להפעיל את הפעמון ולכתוב בתגובות. יאללה, חולה עליכם, ניפגש בוולוג הבא.